זה תקציב המדינה שמחולק בין משרדי הממשלה השונים. זה תקציב המדינה העתידי. הוא עדיין לא חולק למשרדי הממשלה השונים, ולא אושר על ידי הכנסת. משרד הביטחון, כמו בכל שנה, מבקש חתיכה גדולה יותר ממה שהוא קיבל בשנה הקודמת. אבל מה שקרה ב-2015 לא קרה מעולם. זה סיפור מטורף. אתם חייבים לשמוע. לפני 6 שנים, משרד הביטחון ביקש כהרגלו תוספת גדולה לתקציב שלו. והמדינה, כמובן, הגדילה את התקציב. מה לא נעשה למען ביטחון המדינה? אבל למשרד הביטחון זה לא הספיק. אז מה הוא עשה? פנה לאמריקאים ואמר להם, תביאו לי כסף עכשיו ומדינת ישראל תחזר לכם בעתיד. מי צריך תקציב מדינה כשיש הלוואות ממדינות זרות? התכנון של משרד הביטחון היה להחזיר את הכסף עד שנת 2022. כך משרד הביטחון ניסה בעצם לקבוע עובדות בשטח. תבינו, הבעיה היא לא הרכש הביטחוני כשלעצמו. הבעיה היא איך מימנו אותו. בדרך שפוגעת ביציבות הכלכלית של המדינה ובמינהל התקין. בעבר, משרד הביטחון שחק לפי הכללים. הוא בנה תקציב לפי הצרכים שלו. אבל הפעם, פעם ראשונה בתולדות המדינה, משרד הביטחון קובע לעצמו את התקציב שלו. ככה הוא לא צריך לעבור בכנסת, הוא לא צריך שאנחנו נאשר את התקציב שלו. משרד הביטחון אינו אדם פרטי. כשמשרד הביטחון לוקח הלוואה ממדינה זרה, מדינת ישראל מחויבת להחזיר את ההלוואה ובמלואה. אז מה הבעיה בעצם עם לקיחת הלוואה? שהלוואה צריך להחזיר, ואם לא נחזיר, דירוג האשראי של מדינת ישראל עלול לרדת. וזה חדשות רעות מאוד למשק. כשאין דירוג אשראי גבוה, אי אפשר להגדיל את הגירעון בשעת משבר. כשאי אפשר להגדיל את הגירעון בשעת משבר, זה אומר שאין מנוס מקיצוץ רוחבי של כל משרדי הממשלה, וכן, גם של משרד הביטחון. כספים שמיועדים לטובת בתי חולים, ניצולי שואה, תשתיות, וכן, גם לטובת ביטחון המדינה, ילכו במקום לבנק במדינה זרה. אז המדינה נאלצה לספוג את ההלוואה הזו ולשלם אותה מהכיס שלה. היא קיוותה אולי שמקרה כזה לא יחזור על עצמו. אבל תראו איזה קטע. למרות שמשרד הביטחון כבר 7 שנים יודע שצריך להחזיר את ההלוואה, לאחרונה גילינו שהוא בכלל לא תכנן להחזיר אותה. משרד הביטחון החליט עכשיו שלא מתאים לו לשלם את ההלוואה עד 2022. הוא מבקש לפרוס את ההלוואה למספר שנים רב יותר. ומה הבעיה? כל מי שלקח אי פעם הלוואה מהבנק יודע שגם למהלך כזה יש מחיר. והמחיר הזה נקרא ריבית דריבית. במילים אחרות, מדינת ישראל תשלם עכשיו ריבית אסטרונומית, שאף מדינה לא הייתה מסכימה לשלם לאף בנק באף מקום. 800 מיליון שקלים. ריבית של כ-10% משווי הלוואה. בתכלס המדינה הייתה צריכה פשוט לסרב למחטף הזה. ואם היא כבר הסכימה לרכש הביטחוני, שהוא טוב וחשוב, היא הייתה צריכה לבחור באחת החלופות התקציביות החוקיות שהציע משרד האוצר. בטח שהיא לא הייתה צריכה להסכים לשלם ריבית דריבית במאות מיליוני שקלים, שכולנו נצטרך עוד לשלם אותם שנים קדימה. שכנענו את בית המשפט שאסור שזה יקרה יותר. ועכשיו יש בידינו פסק דין שאוסר לא רק על משרד הביטחון, אלא על כל משרדי הממשלה לעשות טריקים כאלה בעתיד. אנחנו נמשיך לעמוד על המשמר ונעשה הכל כדי לעצור את המחדל של משרד הביטחון. כדי שהכסף שלנו ילך לטובת הציבור, לטובת הביטחון של כולנו, ולא לטובת ריביות לבנקים זרים. אנחנו נמשיך לעדכן, ואתם תמשיכו לעקוב אחרינו.